רק עכשיו זה התחיל. אוקיי, סתכלו חברים, אתם רואים שם את הדבר האדום? הדבר הזה זה על הגג, אוקיי? אז אני צריך ללכת להביא את זה כאיזה משלוח, אוקיי? לרוץ, שרוץ, שרוץ, שעללות, הנה, לא ג'יפ, לא ג'יפ, אל תדאגו, יש שם כזה בלון פורח, אל תדאגו. אבל כן, אתה יודע מה כן אני אעשה? כן? אני אקח את הג'יפ. כדי לנסוע לשם. לצאת, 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 לצאת. ראיתם את המסוק? לא, לא. לא, שכחתי איך נוסעים, נראה לי. אבל כדי לקחת כדור פורח לשם? לא. או מסוק? אבא, תסתכל, אבל איפה אני? עוד שנייה אני עף מהמסוק. כן. אתה קולט? איזה חצופים! לא פעם ראשונה. לא, לא, רק שלא יתפוצץ. הוא נתקע קצת, אבל עכשיו אני אצא מפה. No.
שם אבל עם כדור פורח הכי קל, אתה יודע? כן? כן. קום כבר. די לעצבני על זה, יו. גם עד שעליתי, זה לוקח זמן. בואו נה, איזה בושה זו. וואו, תודה. בואו נה, הם הולכים למות אלה. וואי, עצבנו אותי. וואי, הם לא מכירים את שי. רגע, לא. אני בחיים לא הבנתי איך עולים על זה, בחיים אבל. שבתו לי לך תחת שלא זז. תסכלו נגיד אני יוצר. כנס כולה לרכב, יא עצלן. לכדור פורח הכי קל עם זה. או! קעד עוד שני החלק. מזוז. פעם הבאה אני אבוא לכאן. דרך אגב, אני יכולה לעשות לזה המשך, נראה לי. זה יותר קל לנווט. תסתכל לבא, אני קצת מזיז אותו והוא נותן גז כבר לקדימה. זה טוב, כי הוא נוסע כל הזמן ישר. וגם אני מכוון אותו והכל רק עם אחד. אני שמח. איפה רצו שאני אתחד בדיוק? כי אני מוכן עכשיו.